ולכאורה עסקנו בשלנו, רק בשלנו, בלי לבקש גדולות ונצורות. שלווה מופרת וכבר אחרת, ואין טעם לחסות, כי בפתח נכנסות התמורות. מי שצמא לכל מחווה של חסד, אוזנו תופסת, איך הקריאות חוצות את הרחוב. שואל עדיין, שואל מאין, כן מאין כוחות לשאול. זה בזול נביט ונתמר שנית, אם ראים לנחמה. זה בזה נביט ונתמר